טוב, עכשיו אנחנו חוזרים לנאום המרגש של כלת פרס ישראל, מרים פרץ, במוצאי יום העצמאות, ואומרים לילה טוב, לבנה, אליסף, אליסף שלום. שלום, ערב טוב. טוב, אליסף, תכף נדבר על הנאום של אמא, אבל אני רוצה להתחיל את השיחה שלנו עם פוסט בפייסבוק שאתה מעלה במוצאי יום העצמאות, זמן קצר אחרי הטקס בו מוענק לאמך פרס ישראל, זו תמונת הניצחון שלנו, אתה אומר. הנה התמונה. כן. הרבה פעמים שמחפשים תמונת ניצחון, זה נראה איזשהו טנק שפורץ איזשהו גדר, או שחייל שמניף איזשהו דגל, עומד על איזושהי גבעה. אני חושב שהתמונת ניצחון שלנו, של המשפחה שלי, זה שאנחנו ממשיכים לחיות, אחרי כל מה שעברנו, ואנחנו לא סתם חיים. חיים הרבה שמחה, והרבה הכרת הטוב על מה שיש. ועל החיבוק הנפלא שגם קיבלנו מהמדינה ומהעם הזה שרוצה לשמוע טוב, שהוא רוצה לראות טוב, שהוא רוצה להיפגש עם הטוב. ואני מרגיש שזו התמונה, הנה, אנחנו ניצחנו את גם את המחבלים מהחיזבאללה בצפון, וגם את המחבלים מעזה, כי אנחנו המשכנו לחיות ואת הרוח שלנו הם לא שברו. אז זוהי התמונת ניצחון שהייתי מפזר להם. מעל הבתים אומר להם, הנה, אנחנו ממשיכים לחיות, למרות הכל. אליסף, אמא שיתפה אתכם בנאום תוך כדי עבודת ההכנה, אותו נאום שעורר כל כך הרבה תגובות? כמובן שהיא שיתפה. יכול לתת לך תמונה שבמשך כמה שבועות מצטברים לה על השולחן עשרות ניירות ודפים, שמהם היא מלקטת עוד שורה ועוד שורה, וחושבת איך להכניס את זה, ואיך לא לפגוע בזה, ואיך להוסיף את זה. והמלאכת מחשבת היא בסוף התקבצה והפכה להיות נאום, שאם אתה נכנס ככה לתוכו, היא לא אמרה שמה משהו שהוא, שאני מכיר את אמא, שאנחנו מכירים את אמא, לא משהו שהוא שונה, משהו שהוא חדש. היא דיברה על אותם מסרים שהיא מעבירה כל הזמן, בפשטות, לא היה שם מילים גבוהות, לא היה שם איזושהי שפה, איזשהו ציטוט מאיזשהו מקור מדופלם. דווקא היו שם קטעים מהמקורות, שירים עבריים, פשטות. אני חושב שדווקא הפשטות הזאת היא מה שתפסה את העין, והיא מה שגרמה לכל כך הרבה אנשים להתחבר. ומהדברים האלו שלך אני מבין שלא הערכת את עוצמת התגובות שאנחנו רואים בימים האחרונים, את ההתרגשות הגדולה, את ההחלטה של השר בנט ללמד את הנאום הזה בבתי הספר, במערכת החינוך, עד כדי כך. אני חושב שאתה יודע, מי שרודף אחרי הכבוד, אז הכבוד בורח ממנו, ומי שבורח מהכבוד, אז הכבוד, אנחנו אומרים, קופץ עליו. אני חושב שאמא שהיא בורחת מהכבוד כבר המון המון שנים, ומהמקום הזה של, היא לא רוצה להיות שם, זה הדבר הראשון שהיא גם אמרה לשר החינוך, זה לא מגיע לי, אני לא צריכה, אתה אולי התבלבלת. אז אני חושב שדווקא מתוך המקום הזה של הענבה והצניעות, שהיא עושה את מה שהיא עושה, תשמע, במשך 20 שנה, היא עושה את ההרצאות האלה, וכמעט היא, אנשים לא הכירו, אתה יודע, זה עבר מפה לאוזן, מפה לאוזן. ורק בשנים האחרונות אנשים נחשפו לעשייה הזאת. ואני חושב שדרך כל העשייה שלה, שהיא כתבה את הנאום, אני חושב שהמילים האלה נגעו בכל כך הרבה אנשים, כי היה בהם אמת, והיה בהם טוב, והיה בהם גם את המקום הזה של לדבר איתנו על אהבת הארץ, ועל אהבת המולדת, ועל לראות את הטוב. וזה מה שאנשים מחפשים. ובגלל זה, זה נאום שנגע בכל כך הרבה לבבות. טוב, זה נגע בכל כך הרבה לבבות ואנשים, עד כדי כך שעלתה אפילו הצעה שאמא אולי תהיה הנסיעה הבאה. זה בהחלט ראוי אחרי הדברים האלה. מה אתה חושב על ההצעה הזאת? תראה, לא שאני מתנגד לעשות את על האש של יום העצמאות בדשא של בית הנשיא, אבל עכשיו ברצינות, אני אגיד שאמא, קודם כל היא לא מתעסקת בזה, והיא באמת אומרת, יש לנו נשיא, שהוא נשיא המדינה, וחשוב לחזק אותו, וחשוב לעמוד מאחוריו. וכרגע זה לא על הפרק. אני רק אגיד שיש שני דברים שאמא שלי כל הזמן אומרת. אחד, היא אומרת, אני אהיה במקום שבו עם ישראל צריך אותי, והיום עם ישראל צריך אותה בהרצאות, ועם החיילים, ועם הבני נוער. והדבר השני שהיא אומרת, הרי היא לא תכננה את כל מה שקרה לה בחיים, היא לא תכננה בכלל, היא לא חלמה שהנערה שעלתה ממרוקו וגדלה במעברה, תזכה בפרס ישראל. היא אומרת המשפט הבא, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. היא אומרת שהקדוש ברוך הוא מוביל אותה, אישה עם מלאת אמונה, הוא יוביל אותה למקומות שהיא צריכה להיות בהם. אז היא כרגע, למרות שזה מחמיא וזה מרגש, היא כרגע לא מתעסקת בזה. מה גם שבסוף אמא שלנו היא אישה פשוטה, שאנחנו לא מוכנים על זה שאם תהיה נסיעה, אז עולה זמן אחרי לנו קציצות, וזה יהיה תקלה רצינית. אז אנחנו בכלל פה, יהיה פה וטו משפחתי, אבל
אני אומר את זה בצחוק, אבל איפה, אני מאמין שהיא תמשיך לתרום ולהשפיע על מדינת ישראל ועל עם ישראל. טוב, אני מוכרח לסיום, לאסף, דיברנו הרבה על אימא, בוא נדבר קצת על הבן, עליך ועל הפרויקט המדהים הזה, שהיית אחד מהמנועים הגדולים שלו במהלך החודשים האחרונים, וזה מסע ה-70, איך אתה מסכם אותו? נכון. אני מסכם אותו, שאני ועמיחי שיקלי, השותף שלי למסע, עמדנו על הבמה בברכת הסולטן, וראינו את אלפי אלפי האנשים שבאו, ובעצם שרו איתנו גם ירושלים של זהב, ושומרי החומות, ואת פתאום קם אדם. אז אני גיליתי במסע הזה, שבמשך 7 שבועות צעדנו מאילת ומתל חי, גיליתי, ידעתי תמיד, אבל זה פשוט התחבר לי כמה טוב וכמה אהבה יש לאנשים, למדינה שלנו ולארץ שלנו. וכמה אנשים רוצים לצאת ולחגוג ולשמוח ולהתחבר לסיפורים ולאנשים ומחפשים את ההשראה. כשאמרנו בסיום המסע ברחבת הכותל ושרנו את התפילה, את שירת התקווה ביחד, כן. מחובקים, אז ידעתי שיש לנו תקווה לא רק לעוד 70 שנה, לעוד 7,000 שנה למדינת ישראל שהיא תמשיך להתקיים, וזה היה פשוט זכות גדולה לצעוד ולהיפגש עם כל אלה שבזכותם אנחנו כאן. אני מקווה שנמשיך את המסעות האלה, נמשיך את השיח הטוב הזה על מדינת ישראל, בכל זמן שנוכל. זה היה פשוט זכות גדולה לעשות את המסע הזה ולצעוד. אליסף פרץ, חיבוק גדול לך ולאמא, ותודה רבה לך על השיחה הזאת, אליסף. תודה. לילה טוב, להתראות. לילה טוב.